בעקבות הפיגוע בדולפינריום, הייתה החלטה ממשלתית, אני חושב, שצריך לעצור את נתיבי המעבר של הפלסטינים מהשטחים לישראל. התחילו לדבר על זה שיקימו גדר, ובינתיים שלחו כוחות, ביניהם את הפלוגה שבה הייתי, לעצור את אותם, את כל מי שמנסה לעבור מהשטחים לישראל שלא דרך המחסומים. הפלוגה שלי הגיעה לאזור טייבה, ישבנו אז באבני חפץ, אני חושב. והתפקיד שלנו היה בעצם בעמק שבין כביש שעובר ליד אבני חפץ לטייבה, לעצור את כל מי שמנסה לעבור. שהמחשבה הייתה שבעצם ככה עוברים מפגעים לתוך ישראל, מחבלים לתוך ישראל. אבל למעשה רוב האנשים שעוברים שם, או כמעט 100%, כן, לצורך העניין, אנשים שעוברים שם זה אנשים שמנסים להגיע לעבודה בתוך ישראל, מטולקרים והכפרים שבאזור טולקרים. עכשיו, בפקודות שקיבלנו, נאמרנו שבעצם רוב האנשים שנפגוש הם אנשים שמנסים להגיע לעבודה, שאין מה לעשות איתם, אנחנו צריכים לעצור אותם, לא לתת להם להיכנס, אבל אין מקום בבתי כלא לשים את כולם, אז מה שאנחנו צריכים לעשות איתם, זה לקחת להם תעודות זהות, להעלות את זה מול החמל, שיבדקו את זה מול השב"כ, או איך שהם לא עושים. ואז בעצם להעניש אותם, כדי שלא ינסו לעבור עוד פעם למחרת. אז השיטות הנישה זה, בעיקרון זה היה מה שנקרא לייבש אותם. זה בעצם לתת להם לשבת כמה שעות, בלי שהם יודעים מה הולך לקרות איתם. ואז אחרי כמה שעות להחזיר להם את התעודת זהות, ולשלוח אותם חזרה מאיפה שהם באו. אז הגענו לשטח והתחלנו את המשחק, משחקי חתול ואכבר בעצם, אז היינו תצפית, ואני הייתי בכוח רגלי, שבעצם התצפית מכווינה אותו, ברגע שרואים אנשים שעוברים, זה היה הכל במטעי זיתים, ברגע שרואים אנשים, אז התצפיות היו מכווינות אותנו אל אותם האנשים, היינו עוצרים אותם, לוקחים להם תעודות זהות, בודקים אותם, אומרים להם להישאר במקום, בינתיים התצפית שולחת אותך למקום אחר, אתה לוקח את תעודת זהות, אומר להם להישאר שם, הולך, עוצר חבורה אחרת, צא לעקוב את מי עצרת איפה, את מי השארת איפה. וכמובן שהפקודה הזו של להעניש אותם, משאירה מקום ליצירתיות. אז לייבש אותם, אז כמובן זה יכול גם, השאלה מה עושים איתם, האם נותנים להם מים, האם נותנים להם אוכל, האם לוקחים להם את המים ואת האוכל שיש להם, והיו אנשים שעשו ככה, היו אנשים שעשו אחרת, וזה הגיע עד כדי כך שהיה קבוצה של אחת מהחוליות האלה, כמו שאני הייתי בה, שהם היו ממש מתייחסים אליהם כמו אל... אנשים מאוד מסוכנים, עוזקים אותם, פלנלית על העיניים, משאירים אותם ככה. אנשים שברור שניסו להגיע אל לעבודה, להרוויח את הכמה עשרות שקלים שלהם לאותו יום. עוזקים אותם, קושרים להם פלנלית על העיניים. כמובן גם מצטלמים איתם בכל מיני תנוחות הירואיות. וככה אחרי כמה שעות כאלה, מחזירים את התעודות ששולחים אותם חזרה מאיפה שהם באו.